היי חברים, אני שיר ויצמן מקהילת אלמנטור ישראל, ובסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר להעלות ולהטמיע סרטון יוטיוב באתר שלנו כדי שהוא יספור צפיות. אז יאללה, בוא נתחיל. אז אני נמצאת כאן בסרטון בערוץ היוטיוב שלנו, אלמנטור ישראל קומיוניטי, אתם מוזמנים לעקוב, ויש כאן מדריך שיעל העלתה איך לעבוד עם פקודת אינליין בתוך השורה. אני רוצה להטמיע את הסרטון הזה באתר שלנו. אז מה שאני עושה, אני עושה שיתוף. ועכשיו יש לי שתי אופציות. יש לי את הקוד הזה שאני יכולה להעתיק אותו, וללכת לפוסט שפתחתי באתר על איך לעבוד עם פקודת אינליין בתוך השורה. ואז אני פשוט יכולה להדביק את הקוד הזה, וברגע שאני מדביקה אותו, אני יכולה לראות שהסרטון פשוט מוטמע, עולה לי באתר. עכשיו, לא תמיד הדרך הזאת עובדת לספירת צפיות ביוטיוב. אז אם אנחנו רוצים להיות בטוחים שהצפיות מהאתר שלנו ייחשבו כצפיות ביוטיוב, אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה למחוק את זה, ובעצם ללכת לכאן, לעשות שיתוף, ללחוץ על הטמעה, ובעצם להעתיק את הקוד הזה. ואז אני חוזרת לאתר, ובעצם אני עושה הוספת בלוק, ואני מחפשת HTML, widget html, ואני פשוט מדביקה כאן את הקוד הזה. אני הולכת לתצוגה מקדימה, ואני רואה את הסרטון שלי כאן. אז אני עושה עדכון, אצג פוסט, ואני רואה את הסרטון שלי כאן. עכשיו זה בפוסט עצמו, אני הדבקתי את זה בפוסט עצמו, דרך וורדפרס. נניח ואני רוצה לעשות את זה דרך אלמנטור, אז מה שאני יכולה לעשות, אני מוחקת את זה, ואני עושה עריכה באמצעות אלמנטור, ועכשיו אני בפוסט עצמו, וגם כאן אני יכולה לכתוב HTML, ולמשוך אותו פנימה, ופשוט להדביק את הקוד. וככה אני יכולה להיות בטוחה שכל פעם שמישהו או מישהי יצפו בסרטון הזה דרך האתר, הם יוסיפו צפיות לסרטון שלי ביוטיוב. זה הכל הסרטון הזה, אם אהבתם, תעשו לייק ותשתפו אותו. תודה.